אנחנו כאן לצדכם. זה שיקום. זה הסיפור. אביגיל היא אלמנה צעירה. נפטר מסרטן. ביום השנה למותו, היא מגלה שהוא השאיר לה צוואה מאוד מפתיעה. הוא השאיר שמות של 3 גברים, שאחד מהם היא צריכה לבחור כבן זוגה הבא. דפנה זילברג, במאית תיאטרון, יצרה את ההצגה עד שהמוות יפגיש בינינו, בעקבות ראיון שהעלה בעלה, נבו זיו, כשהיה בעצמו חולה סופני זמן קצר לפני שהוא נפטר. זאת קומדיה שהיוצרות שלה, דפנה ונועה לזר קינן, מגדירות קומדיה עם חור בלב. שלום דפנה. שלום. בואי רגע נחזור לרגע שהמחזה הזה נולד. את יושבת עם נבו? באיזה שלב של המחלה שלו הוא נמצא? המחלה בסך הכל נמשכה 3 שנים, והשיחות האלה קרו בחצי שנה האחרונה, שעוד לא ידענו שהיא אחרונה. ונבו בעצם היה עיתונאי, הוא כתב גם ספרי ילדים, הוא כתב 2 מחזות שאני ביימתי, ותוך כדי הסרטן בעצם כל הזמן אמרתי לו, בוא ננסה לכתוב משהו על זה. לא יכול להיות שקורה לנו דבר כזה, ואנחנו לא מנסים איכשהו להפוך את זה ליצירה. וממש בחודשים האחרונים הוא אמר, אני יודע מה נכתוב על הסרטן. הוא אמר, אני אכתוב מחזה על גבר שעומד למות מסרטן ויוצא לחפש לאשתו אהבה חדשה, הוא יוצא לדייטים עם גברים, כדי לחפש לה את האהבה החדשה שלה. אז תכף נחזור לרעיון הזה שהגיע אליו, אבל נראה אולי קטע מהמחזה הזה, שבו אביגיל, הגיבורה שלך, מתוודעת לצוואה הזאת, זה קורה ביום השנה למותו, והיא פוגשת את חברו, נגיד שאביגיל היא שירה נאור. והחבר זה דורון בן דוד. הנה זה קורה. הלוואי שנועה מצא תחליף לאבא טומטום, ושאת כבר סולחת לי על זה שהשארתי אתכם לבד. אבי, זוכרת שדיברנו מה יהיה אם אני אמות? לא דיברנו. הייתה לנו שיחה אחת, אמרתי שאני רוצה שתהיה לך אהבה חדשה ואני תמצא לי אותה. בסדר, לא התכוונתי שום. אבל את יודעת שאני לוקח אותך ברצינות. אז ברגע שהבנתי שאני לא הולך לצאת מזה, החלטתי לעזור לך לחפש את הגבר הבא שלך. את מכירה אותי. עשיתי מזה פרויקט, בדקתי כל מיני בחורים ובסוף בחרתי לך 3 שלדעתי ממש ימצאו חן בעינייך. אני מכיר אותך ומתאר לעצמי כמה זה לא קל לך, אז עשיתי לך סינון ראשוני. רק תצאי איתם לדייט. תומר, זאת בדיחה? בדיחה? אל תכעסי. לא, אני אגיב איך שאני רוצה. לא, זה עכשיו ניר כתב, זה במכתב. אל תכעסי. אל תכעסי. הם בטח התאהבו בך, והלוואי שגם מישהו מהם ייכנס לך ללב. תזכרי שאני אוהב אותך 360, ניר. זהו? כאן יש 3 מספרי טלפון. מה? אתה ידעת מזה? גם בעליך המנוח, זה לא היה איזושהי יציאה מחוץ הוא רצה כשדיברתם על זה, שיהיה לך בן זוג אחר כך. כן, ממש בחודשים האחרונים לחייו הוא היה אומר לי את זה על בסיס יומי. עד שבאיזשהו שלב אמרתי לו, מספיק, הבנתי, אפשר לעצור. בסופו של דבר הוא לא השתתף בכתיבה, כי הוא כבר לא היה במצב שמאפשר כתיבה. נכון. כמה זמן אחרי מותו את מרגישה שאת יכולה להתיישב לכתוב? בעצם התחלנו לעבוד על זה מאוד מוקדם. נועה לזר קינן, שהיא מחזאית נפלאה וחברה מאוד טובה, ואני התחלנו לעבוד יחד על המחזה. כשנועה בעצם בהתחלה הרגישה כמו איזה מין סרוגייט כזו, שהיא מחליפה את נבו. שהיא אולי אפילו נכנסת לאינטימיות לא שלה. כן, עכשיו, אנחנו חברות מאוד טובות, היא גם הכירה את נבו, היא הייתה מאוד קרובה אלינו גם בכל הליך של המחלה, שזה התהליך מאוד אינטימי, והתחלנו לעבוד די מהר. אני הצעתי את הרעיון לשיר גולדברג, המנהלת האומנותית של תיאטרון באר שבע, היא מיד אמרה שהיא רוצה את זה, וככה קרה שהתחלנו נורא מוקדם. והיה לך ברור שזה קומדיה? כן, זה היה ברור. כי זאת הייתה הדרך שלך ושל נבו להתייחס לדברים האלה? כן, גם לאורך המחלה צחקנו המון, ופגשנו כל מיני דמויות בבתי חולים, וישר הסתכלנו עליהם כמין דמויות במחזה או הצגה, וזו הסתכלות שמאוד עזרה לנו. כן, אני יודע שבכתיבה את פשוט הלכת וחיפשת
רגעים שעברתם ביחד. כן. בחרת רגעים שנראו לך מצחיקים והבאת אותן. כן. ולא תמיד התברר שהיית מכוונת על מה מצחיק ומה לא. כן, עבדתי עם נועה לזר קינן ועם שחר פינקס הדרמטורגית, היינו יושבות שלושתנו, והייתי אומרת להם, תקשיבו, יש רגע מעולה, זה קורע. אני מספרת להם איזושהי סצנה מהסרטן, אני רואה שהם בצבע אפור, אומרת לי, דפנה, מצחיק זה לא. זה לא מצחיק. בסופו של דבר מצאנו המון הומור והצגה רבויה בתוכו, לצד הרגש והעצב והאובדן. וכמובן שהנושא הזה של אלמנות צעירה, של אובדן טרם זמנו, אם יש בכלל אובדן שיש לו זמן, מהדהד אחרת בימים האלה. מאוד. אנחנו עבדנו על המחזה שנתיים, והתחלנו את החזרות אחרי ה-7 באוקטובר, ופתאום הכל הדהד את הדבר הזה, והיה ברור לנו בחדר החזרות שאנחנו עושים משהו שהוא מאוד רלוונטי לצערנו. עד עכשיו קיבלתי תגובות מאלמנות שאיכשהו, כשאתה מתאלמן בגיל כזה משדכים לך ישר אנשים שקרה להם אסון דומה, דברו. כן? כן. האלמנות שהכירו לי וכולי וראו את ההצגה, אז כתבו לי דברים כמו, אני מרגישה שסיפרת את הסיפור שלי. מצד אחד יש את מה שאת מדברת עליו, נו, תחזרי למסלול, למעגל, לזוגיות, למשפחה, לעוד ילדים וכו'. מצד שני, אם מישהי עושה את זה קצת מהר מדי... אז גם זה יכול לגרור הרמות, גבה, בטח. זה יכול לגרור ביקורת. אני חייבת להגיד שאני חושבת שזה מאוד מאוד אישי. עד שאתה לא עומד קו ראשון בהלוויה, באובדן מהסוג הזה, אתה לא יכול לדעת, ואין לך שום דרך לשפוט. אני רוצה שנראה עוד קטע, שבו החבר, שהוא זה שקרא את המכתב ואת הצוואה, הוא מגיע בזמן שאביגיל היא בדייט עם אחד הגברים מהצבא, מהרשימה, כן. אמא, מי זה? אני לא יודעת. רגע. הייתי חייב לראות אותך. תומר! אנחנו בקמפינג בית? נעים מאוד, טל. תומר, חבר של ניר? החבר הכי טוב שלו. צילה אמר לי לתת לכם את זה. למה סבתא הביאה לנו פרחים? לקמפינג, שיהיה לכם טבע. טוב, תהנו. אתה יכול להישאר? לא, אני ממש ממהר. הוא ממהר, אז רק תראה את האוהל. הפויקה מוכן? בסדר, לא, אני אשים במים את ה... מגניב האוהל. ותראה עוד משהו. כן. מה, לא, נועם, לא, אנחנו אוכלים באור. יופי. בקמפינג אמיתי אוכלים בחושך. בקמפינג בית אוכלים באור. נועם, תחשוב שאנחנו באירופה, שם בקיץ יש אור גם עד 10 בלילה. תומר רוצה לאכול? לא, תומר צריך ללכת. אני אשב כמה דקות. יש איזשהו ניסיון להגיע לאיזון בין הגנה על הילד, אני אהבתי את ההנחה שלך. כן? בין הגנה על הילד לבין האמת, לא לשקר יותר מדי לילד, נכון? לשקר באיזה עניין? להסתיר דברים, זאת אומרת... בהקשר של האובדן אתה מתכוון? בוודאי, לפתוח דברים ולהגן בו בזמן. יכולה לדבר איתי קצת על הקונפליקט הזה? כן. אז נבוא ולי יש 2 ילדים, והם היו בני 4.5 ו2.5 כשהוא נפטר, שזה גיל מאוד מאתגר לתווך בו מחלה ומוות וכולי. אני אז ליוותה אותי עובדת סוציאלית מדהימה שעזרה לי ממש לבנות, הייתי כותבת לעצמי מונולוגים, לומדת אותם בעל פה, תסריטי שיחה, ומכינה את עצמי לשיחות איתם. איך להגיד כך, איך להגיד כך. כן. יש לך גם ניסיון וגם כבר פרספקטיבה. נבו נפטר לפני... כמעט 3 שנים, כן. כמעט 3 שנים. אז כמובן שאני צריך לשאול אם החריטה הצליחה לו. אם את יוצאת לדייטים ומה, אני צריך להיות כמו כולם. נו, דפנה. נו, שאלה מתבקשת. ברור, את התחלת. כן. אני יוצאת לדייטים, אבל כמו שאני עונה לילדים שלי, שככה שואלים מה קורה עם זה, אז אני אומרת להם שלקח לי הרבה זמן למצוא את אבא, ויקח לי כנראה קצת זמן למצוא מישהו חדש. עד שהמוות יפגיש בינינו. דפנה, תודה רבה. שמחה, תודה לך. אחת הסדרות הכי מדוברות בישראל כרגע נקראת רק לא זה, והיא מתארת סיפור אהבה בין רבי, יהודי, אמריקאי, חתיך,